פסח, חג החירות, אחד הדברים המדהימים ביותר בעם ישראל, זה החג הזה. תמיד פסח משתלב עם הנושא של חירות. ואתם יודעים שמספרים שפעם בגיהנום נתנו פעם הפסקה. כל הרשעים ביקשו, אפשר לקבל הפסקה של כמה דקות, לאכול בורקס או איזה רוג הלך, לשתות איזה קוסטה, לתת הפסקה. והחליטו ועשו, נתנו להם הפסקה של 10 דקות. כולם יצאו, התנפלו, מקבלים, כל אחד מקבל בורקס וכוס קפה, כוס תה. פתאום רואים את המן, המן מתחיל לרוץ. אמרו לו, המן, מה קרה? אומר, אני מחפש את פרעו. הוא גם יצא להפסקה. אמרו לו, לא, יכול להיות שהוא בעונש, לא יצא להפסקה. אומר, אני חייב לפגוש אותו, אני חייב לתפוס אותו. אמרו לו, קודם כל אין סיכוי שתמצא אותו בין כל המיליונים של הרשעים כאן. אמר, אני חייב למצוא אותו. אמרו לו, איך תמצא אותו? הרי אומרים חז"ל, שהוא היה משונה, שני אנשים היו משונים בעולם. אחד מהם היה פרעו, שהגובה שלו היה 0.5 מטר. איך תמצא אותו? כל התפקיד שלו בגיהנום זה לנקות פאנלים. איפה תמצא אותו? הוא נמוך, הוא קטן, לא תמצא אותו. אמר, אני חייב למצוא אותו. ממש כמה דקות לפני הסוף הוא מצא אותו יושב באיזה פינה, שותה כוס קפה, אמר לו, אתה פרעו? אמר לו, כן. אמר לו, תגיד לי, למה מדברים עליך פה בגיהנום שאתה הרשע הכי גדול שהיית? אני הייתי יותר רשע ממך. אמר לו, פרעו, מי כבודו? אמר לו, אני המן. אמר לו, שמעתי פעם שעשית משהו, מה עשית? אמר לו, אדוני, אני אמרתי להרוג, להשמיד ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. אתה יודע למה אמרתי יום אחד? כי אני ידעתי שהיהודים האלה ינצחו בסוף. וכשהיהודים מנצחים הם עושים חגים. אמרתי, אני ארוג את כל היהודים ביום אחד. אם הם ינצחו, הם יעשו חג. כמה ימים יצא להם? יום אחד. הם עשו יום אחד, לקחו בקשיש עוד יום אחד. אבל מקסימום יומיים, אחד למוקפים, אחד לפרזים, אבל אתה פרעו, ימח שמך וזכרך, אתה נתת ליהודים ליל הסדר, חול המועד, שביעי של פסח, ומה שהמרוקאים עושים לינטל מימונם, ברקם שעודה שעושים עם המופלטות והכל, ואיסטרו חג, אתה נתת להם את כל זה, איזה זכויות יש לך? תראה איזה חגים הבאת להם. מקומך בגן עדן. מה אתה עושה פה בגיהנום? הסתכל עליו פרעו ואמר לו, לך תשאל את היהודים איזה חג הבאתי להם. הם קוראים לזה חג החירות. לך תיכנס לבית יהודי חודש לפני חג הפסח. תסתכל מה קורה שם, 0.5 מטר מים. אתה נכנס לבית יהודי, אתה רואה ספה, על ספה, על ספה, על ספה. ולמעלה ילד עם טיטול ערום צועק, היי, אתה מחפש, אתה נכנס, צועק לאשתך, רבקה, אין קול ואין עונה. איפה היא? בתוך איזה תנור. הבן שלך נמצא מעל איזה בילון, הבת שלך בכלל לא מוצאים אותה. אחד משחק מחבואים, רואה שהבית בלגן, מתחבא, לא מוצאים אותו עד אחרי פסח. על מה אתה מדבר? משפשפים ועובדים, ואחר כך רצים לקנות כשר לפסח. לא קשר לפסח, בקבוק חדש, בקבוק ישן, בקבוק מפלסטיק, בקבוק כזה, לקנות כזה דבר, מצות כאלה, לא מצות כאלה, עגולות, מרובעות. מה זאת אומרת? וכל זה, כל העבודה הקשה הזאת, בשביל להגיע לליל הסדר, כדי לאכול לחמניות מתוקות, כדי לאכול קרקרים. ותאר לעצמך בן אדם אלו שיניים. אתה יודע איזה צרות זה? אתה יודע איזה כאב בטן אתה יכול לקבל מכל הדברים האלה? והם יושבים ואוכלים שבוע ימים את זה. ויש אנשים מחמירים בבני ברק שאוכלים רק בטטות וביצים, בטטות וביצים, במימונה נהיה לו ראש. מה זה? וכל זה, הם קוראים לזה חג החירות. ואני אגיד לך עוד דבר. לא רק שהם קוראים לזה חג החירות, הם מוסיפים ואומרים, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. מי שעוסק בתורה הוא בן חורין. אתה שומע? בן אדם שיושב ועוסק בתורה יומם ולילה ועושה מצוות בבוקר ובלילה כל הזמן, הוא נקרא בן חורין. נו, זה באמת נראה לך דבר כזה? בן חורין?
בא לדבר, לשון הרע, אסור. בא לשתוק, תלמד, ביטול תורה. בא ללכת, אסור. בא לשבת, אסור. הכל אסור להם. והם נקראים בני חורים. והם קוראים לזה בן חורים. אני אראה לך מי בן חורים. בוא תצא בחוץ. תראה, אנשים יושבים בישיבת ברזילאי על הברזילים, לומדים מסכת גרעינים בפיסטוקים. יושבים, עושים חגיגות, בא לך לבוא, בא לי, בא לך, בא לו, ביבי, יאללה בוא. כל אחד עושה מה שבא לו, הולך לאן שבא לו, קם מתי שבא לו, הולך מתי שבא לו, עושה מה שבא לו, מבלה מתי שבא לו, עושים מה שבא לי. אתה רואה, אנשים בני חורים, והם אומרים שזה שהוא מוגבל ומגבילים אותו עם כל האיסורים של התורה, הוא נקרא בן חורים. אתה שומע המן, איזה חג הבאתי להם? זה חג החירות? זה חג השעבוד? פלא פלאים. ובאמת המן אין לו תשובה. אבל מורי ורבותיי, אם לנו לא תהיה תשובה, סימן שאנחנו לא יודעים מה זה חג החירות. מה פירוש בן חורים? אין לך בן חורים, אלא מי שעוסק בתורה. איך אפשר להגיד כזה משפט? ובכן מורי ורבותיי, כולנו יודעים. רואים בן אדם הולך ברחוב, לא שומר מצוות, יש לו 10,000 שקל בכיס, והוא לא אכל יומיים, והוא הולך, והוא רעב, והוא עובר בתל אביב, והמסעדות שם פתוחות, והשווארמה מסתובבת, והליה נוזלת, והעגבנייה מהבהבת, והרוח נושבת, ישירות לאף שלו. מיד איך שהוא מריח, קורא לו בתוך הגוף כמה דברים. מיד מתלפחת לו הבלוטה, והיא מפרישה נוזל לקיבה, והקיבה מתחילה לדבר. קח ימינה, לך לאכול. אתה רעב. הקיבה מתחילה לדבר איתו. הוא מתחיל להרגיש כל מיני הרגשות. מיד הולך, תביא לי בבקשה מנה, והוא יושב ואוכל. ואתה מסתכל על האדם הזה מרחוק, ואתה שם מצלמת רנטגן, ומסתכל עליו. האדם הזה הלך, רגיל, פתאום התנפחה לו בלוטה בתוך הגוף שלו, הפרישה נוזל לקיבה, הקיבה התחילה לעשות את מה שהיא צריכה לעשות, ומיד האדם הזה הלך לאכול. מה אתה אומר? מי הוביל אותו לשווארמה? מי הוביל אותו למסעדה הזאת? מי שמסתכל טוב במצלמת רנטגן, רואה שפונקציות שקרו לו בתוך הגוף שלו, לקחו אותו והביאו אותו לאכול. זה כל מה שקרה לו. יש לו גוף, והגוף עושה כל מיני פעולות, והוא מקבל מדברים חיצוניים, גירויים מסוימים, והגירויים האלה מפעילים אותו ולוקחים אותו. בא לו לאכול? הגוף שלו הביא אותו לאכול, אז הוא הלך לאכול. מצד שני, יש בן אדם הולך, הוא שומר תורה ומצוות, מקיים מצוות, ויש לו 10,000 שקל בכיס, וגם לו יש גוף, והוא לא אכל יומיים. והשווארמה מסתובבת, והעלייה נוזלת, והעגבנייה מהבהבת, והרוח נושבת ישירות לתוך האף שלו. מיד מתנפחת אצלו הבלוטה. וכך ימינה. ילך לאכול. פתאום הוא שואל שאלה, ששום בלוטה לא יכולה לשאול את השאלה הזאת. האם זה קשר? מותר לאכול שמה? וגם אם זה קשר, ואפשר לאכול שמה, צריכים ליטול ידיים. ואחרי שנוטלים ידיים צריכים לשבת. ואחרי שיושבים לוקחים את הלחם. ולוקחים את הלחם ומברכים עליו. ואחרי שמברכים מתחילים לאכול. וצריך לאכול כמו בן אדם, עם דרך ארץ. יש הלכות סעודה איך לאכול. מצד שני, יש אחר כך ברכת המזון. מה זה? כל השאלות האלה, אדם רוצה לאכול תפוח, הוא שואל כל כך הרבה שאלות, תוכל, תגמור עניין. לא. האם זה עורלה? האם זה כלאיים? האם זה משנת שמיטה? ואחרי כל השאלות והבירורים האלה, אחר כך מברכים, בורא פרי העץ, ואחר כך רק אוכלים, וגם צריך לדעת איך לאכול. מה קרה? מה כל המוגבלות הזאת? זה אדם שהבלוטות לא מובילות אותו. יש אנשים שהגוף שלהם מוביל אותם, ויש אנשים שהרוח שלהם, הרוחניות שלהם, הנשמה שלהם, היא זאת שמובילה אותם. ולכן,
אותו אדם שעושה מה שבא לו, הוא חושב שהוא עושה מה שבא לו. הוא חושב שהוא בן חורין. הוא חושב שהוא עושה מה שהוא רוצה. זה לא מה שהוא רוצה. הגוף שלו מוביל אותו. הגירויים החיצוניים משפיעים עליו. ולכן הוא מובל כצול לטבח. ללכת לעשות את מה שהוא רוצה. אבל זה לא שהוא רוצה. הגוף מוביל אותו. הבלוטות. והוא חושב שהוא בחר לעצמו. שואלים אותך, תגיד, אתה רוצה תה או קפה? הוא אומר, אתה יודע מה? תעשה תה. הוא באמת בחר לשתות תה? זה לא נכון. כשאמרו לו, אתה רוצה תה או קפה, הוא קיבל שני גירויים בתוך הגוף שלו. שני בלוטות התנפחו לו. בלוטת התה ובלוטת הקפה. והבלוטה של התה לקחה פורט קדימה. ולכן הוא ביקש תה. זהו זה. אבל לבחור, הוא לא בחר בשום דבר. זה פשוט המיצים והרוק שנמצא בתוך הגוף שלו, הוא זה שלקח אותו לאן שהוא לקח אותו. רוב האנשים הם מובלים, מובילים אותם. אם לא היה מצב שאפשר להוביל את האדם לאן שאני רוצה ולעשות ממנו מה שאני רוצה, לא היו אנשים מפרסמים מוצרים. למה עושים פרסומות? כל הנושא של הפרסומת, שמשקיעים על זה מיליונים ומיליארדים של דולרים. למה? כי זה עובד. אתה עושה פרסומת, זה מושך את האדם. האדם נתון לגירויים חיצוניים. אפשר למכור לו מוצר עם כמה מילים מפוצצות, והוא קונה אותו. אפילו שהמוצר לא מתאים לו. אם אתה גבר, תשתה בירה. תשתה בירה גולדסטאר, אתה חייב לשתות. אבל אני אוהב קולה. תשתה, אתה צריך להיות גבר. ומכיוון שהחברה מושכת וכולם ביחד, אז הוא שותה, איי, זה לא מתאים לי. תשתה, אל תהיה סבון. בן אדם לאט לאט נמשך אחרי החברה, אחרי הפרסומות, מובילים אותו כצון לטבע. והוא חושב, אני עושה מה שאני רוצה. המודה מובילה אותו. האופנה מובילה אותו. לכן זה נקרא אופנה מלשון אופן. שזה מסתובב, מתגלגל, פעם ככה, פעם ככה. ואתה מובל על ידי כל האופנים האלה. ולכן, אדם חושב שהוא בן חורין. בן חורין זה רק אדם שיכול להגיד, אני לא רוצה את זה. הוא יכול לשאול פתאום שאלה. נכון שהגוף רוצה שאני אוכל, אבל אולי זה לא קשר. אז אני לא אוכל. אז הוא יכול להשתיק את הבלוטה שלו במקום ולהגיד לה, תרגעי, אני לא הולך לאכול כאן. אני הולך לאכול במקום שהוא קשר. זה אדם שהוא מוביל את עצמו. לא הגוף מוביל אותו, אלא הנשמה היא זאת שאחראית. יש סוס ויש רוכב. יש רוכב רדום, ויש סוס שהוא מוביל את הרוכב לפי הרוכב. רוב האנשים, אתה רואה אותם, כמו שהרוכב רדום. והסוס מוביל. כל מיני גירויים חיצוניים מובילים אותו. ויש אנשים שהרוכב מוביל את הסוס. אתה לא תלך לאן שאתה רוצה. אני אוביל אותך לאן שאני רוצה. זה נקרא בן חורין. אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. בן אדם שעוסק בתורה, הוא לא נותן לגוף שלו שיוביל אותו לאן שהוא רוצה. משום שהמצוות של התורה מובילות אותו, לא לעשות את החשקים שהוא רוצה לעשות, שהגוף שלו מוביל אותו לשם. אלא הוא המחליט, הוא נותן את ההחלטה. כל כך הרבה התלבטויות יש מסביב. לעשות את זה, לא לעשות את זה. והאדם בסופו של דבר מחליט לעשות את הדבר הטוב, מה שאלוקים ציווה אותו, הוא הולך כמו בן חורין. זה נקרא בן חורין אמיתי. נכון שזה שנמצא ברחוב ועושה מה שבא לו, הוא חושב שהוא עושה את מה שבא לו, והוא חושב שהוא בן חורין. הנכון הוא שרק אדם שמוביל את הגוף שלו הוא הבן חורין האמיתי. כשיצאנו מארץ מצרים הראינו, לא רק יצאנו מבחינת הגוף, הגוף יצא, אבל כל החוכמה של הבן חורין זה לא לצאת ממצרים, זה להוציא ממני את מצרים שנכנסה בי, להוציא את כל ההרגלים של מצרים. ולכן מוריי ורבותיי, היה אחד המעשים, חסיד אחד קראו לו רבי אליעזר בליסטוקי, צדיק היה, עני מרוד, שבעה ילדים, והיה משתדל לפרנס אותם כמה שיכול. מצווה אחת הייתה אחת המצוות שהוא לא יכל לוותר עליה. עשיית מצות. היה מתחיל לעשות את המצות מפסח לפסח. הולך קוצר בעצמו, משקה בעצמו. לוקח את כל החבילה של המצות, שם אותם בתוך
שקית, בשקית בתוך שקית. הכל היה בשמירה מעולה, גם החיטה. שהוא היה לוקח את החיטה, איזה שמירה? כל יום היה הולך לשמור על החיטה, שלא יהיה בה קצת מים, שהכל יהיה, שלא יהיה חמץ, שהכל יהיה כמו שצריך. שנה שלמה הוא עובד על המצות, בשביל להגיע לליל הסדר, לאכול את המצות שהתורה ציפתה, בערב תאכלו מצות. וככה הוא היה עושה, כל שנה. באחד השנים, ירד גשם בחוץ, והוא לקח את המצות, סידר אותם כל כך יפה בבית, ושם אותם בתוך, היה תמיד שם איזה וב למעלה, ובבב הזה היה משתלשלות, היה משתלשל בד מסוים, ובתוכו היו המצות כדי שלא יגעו בשולחן, כי בשולחן יש קצת מים, רטיבות, שהמצות לא ירטבו. תמיד היה שומר גם שהמצות לא ירטבו לו. זה נקרא לשמור על מצה שלא תהיה שרויה. וככה הוא היה שומר. והנה, פסח אחד שירד גשם, הגיע הביתה, והוא בהתעלות עילאית כזאת, התפלל ערבית, בא לעשות את ליל הסדר, והילדים נראים כמו שהם נראים, ילדים עניים. אחד יש לו סנדל ברגל אחד, ומגף ברגל השנייה. השני יש לו בגד כזה, ובגד אחר. כל אחד והזה, ואשתו מסתכלת, והיא רואה בעלה, כל הראש שלו זה מצות, מצות, מצות. ופתאום, והילדים תראה הם נראים, כאב לה העניין, והיא התרכזה. איך שהוא הגיע מהבית כנסת, עם כל ההתעלות שלו, אמרה לו, ובחוץ יורד גשם, והחלום פתוח. אמרה לו, אתה עם המצות? הכל מצות, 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 מצות. תראה את הילדים איך הם נראים. התחילה לצעוק, ומרוב העצבים שלה לקחה את המצות, וזרקה אותה מהחלון. את כל המצות שהוא עשה, זרקה אותה מהחלון. שנה שלמה הוא עובד על זה. והמצות עפות כמו צלחות מעופפות, ישירות לתוך כל השלוליות. והוא מסתכל על המצות ומסתכל על אשתו. אני לא רוצה לצייר לכם מה היה עושה בן אדם. נורמלי, רגיל, שעבד שנה שלמה על המצות הזאת, קמה האישה הזאת ועושה לו את מה שהיא עושה לו. בן אדם הזה יושב, מסתכל על המצות, מסתכל על אשתו, ופתאום הוא נכנס לשמחה עצומה, והוא אומר, אז מה? הלכו המצות, נעשה עם מצות רגילות. לקח את המצות הפשוטות, שם אותם על השולחן, קדימה, והתחילו את ליל הסדר. איזה שמחה הייתה לו. ניגן את האגדה. הילדים שמחו איתו ביחד. ושימח את אשתו. לקראת חצות הוא שם לב שאשתו התחרתה על מה שהיא עשתה. הסתכל עליה באמנה, תדעי לך אשתי היקנה. כל שנה אני קורא בהגדה ממרה מסוימת ואני אף פעם לא מבין את זה. כתוב בהגדה, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. תמיד אני קורא את זה בהגדה. ואני לא מבין את זה. אני יצאתי ממצרים. איך אני יכול לראות את עצמי שאני יצאתי ממצרים? איך? אני בכלל לא יצאתי ממצרים. אני גר פה בפולין. נולדתי גם בפולין, ואני עד עכשיו פה. איך אני ארגיש כאילו אני יצאתי ממצרים? איך אני אקח את ההרגשה הזאת? אבל, היום הרגשתי את זה. מתי שזרק לי את המצות, בתוך הגוף שלי, התנפחה בלוטה כל כך גדולה. ואמרה לי, ככה היא עושה לך? היא לא מתביישת? היא לא רואה ששנה שלמה אתה עובד על הדבר הזה? בשנייה אחת הלכה וזרקה לך את כל המצות. מיד קום. תעשה ממנה מצה, אני לא יודע מה תעשה ממנה. אבל תקום, תעשה מעשה. והפרעו שלי שנמצא בפנים, המצרים שנמצאת כאן בפנים, אותה מצרים שכתוב עליה אשר בשר חמורים בשרם, זרמת סוסים זרמתם, הבהמיות הזאת קפצה ואמרה לי, תהיה בהמה, תהיה בהמה, תקום, תעשה מעשה. אבל, מיד אחר כך אמרתי, אני חייב לצאת מהבהמיות הזאת, אני חייב לצאת מהמצרים הזאת. איך אני אצא מהמצרים? מצרים עדיין נמצא בפנים. אם אני לוקח את אשתי, ואני עושה לה עכשיו את מה שאני חושב לעשות לה, עוד לא יצאתי ממצרים. אני עדיין נמצא במקום של בשר חמורים בשרם, זרמת סוסים זרמתם. איך אני אצא ממצרים? על ידי שאני אחזיק את עצמי. על ידי שאני אחזיר לעצמי את השמחה בחזרה. על ידי שאני אעביר את זה ונמשיך הלאה. והיום הרגשתי שמה שאמרתי, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, היום הרגשתי שיצאתי ממצרים. וזה היה בזכותך. לכן אני מאוד רוצה להודות לך על מה שעשית. זה היה דבר גדול. זה היה מדהים.
זה פשוט בא בזמן. זה לימד אותי את הלימוד הכי גדול בעולם. לקחת את הדבר הרע ולעשות ממנו דבר טוב, זה יציאת מצרים. לקחת את כל הבהמיות שהייתה במצרים ולהפוך את הבהמה לבן אדם, זה הכוח של יציאת מצרים. אנחנו היינו בתוך מצרים, מיד איך שיצאנו ממצרים, הבאנו קורבן העומר. קורבן העומר, שמיד עושים ספירת העומר. הוא עשוי מסעורים. סעורים זה מאכל בהמה. כדי להראות, אנחנו בהמות. עכשיו יצאנו כמו בהמות. ברגע שקיבלנו את התורה, אז יצאנו מדרגה של בהמה לדרגה של בני אדם. ולכן את התורה כותבים על כלב של בהמה. כדי לומר לך, אפשר לקחת את הבהמה הזאת, את העור שלה, ולרשום עליה דברים, וזה הופך להיות קדוש. בספר תורה זה קדוש, ומנשקים אותו. אבל יש שם העור של בהמה. כי אם את הבהמה אפשר לקחת ולעשות ממנה דבר קדוש, דבר גדול, גם אתה יכול לקחת את הבהמיות שלך ולעשות ממנה דבר גדול. זה נקרא בן חורין, בן של חור. חור זה אותיות רוח. להיות הבן של הרוחניות. מי שמוביל אותך זה הרוחניות. הרוח מובילה אותך ולא הגשמיות מובילה אותך. ולכן זה בן חורין אמיתי. זה נקרא פסח. פסח, הפה מתחיל לסוח. הפה מתחיל לדבר. הפה מתחיל להוציא מהכוח אל הפועל. כי בפה אפשר להיות בן חורין. בפה אפשר לעשות כל כך הרבה דברים שהם אלה שמוציאים את האדם מבהמיות במילים שלו. הוא מראה שהוא לא בהמה. הוא מראה שהוא יצא מבהמה והפך להיות בן אדם. בשנייה אחת הוא מתחיל לשמוח. זרקה לו את כל המצות, אבל הוא מתחיל לשמוח. למה? לצאת מבהמה ולהיות בן אדם. זה נקרא בן חורין. זה פסח. כל הנושא של החירות שלנו, של פסח, של היציאה ממצרים, זה כדי להגיע מיציאת מצרים עד למתן תורה. למה? במתן תורה אנחנו מראים שהפכנו להיות בני אדם. לקח לנו 49 ימים כדי לצאת מהדרגה של הבהמיות ולהפוך להיות בני חורין אמיתי. זה בן חורין. יש חופשי ויש בן חורין. חופשי זה אדם שרוצה לעשות מה שבא לו. וכתוב בפסוק במתים חופשי. במתים חופשי. אדם שהוא חופשי הוא כביכול מת. מה זאת אומרת? מת זה אגואיסט. מת זה אחד שלוקח רק לעצמו. מת זה הוא לא מוציא ממנו לבחוץ, אלא הוא מקבל רק אליו את הכל. אדם שכל הזמן רוצה לקבל אצלו את רק את מה שהוא רוצה, ורק את האינטרסים האישיים שלו, זה נקרא במתים חופשי. לכן כתוב רשעים בחייהם נקראים מתים. בן אדם חי, איך אתה קורא לו מת? כי אם הבן אדם מתנהג בצורה אגואיסטית, ומחפש רק את עצמו, אז במילא הוא נקרא מת. כי מת רוצה רק את עצמו. חי זה אחד שמוציא ממנו וגם מוציא מהכוח אל הפועל. מוציא ומכניס. גם מקבל כדי לא לפגוע בשני, וגם נותן. זה נקרא בן חורין. פסח, חג החירות.